יתרו מציע למשה רבנו לקחת מנהיגים, שרי אלפים, שרי עשרות, שרי מאות, שרי אלפים, אנשי חיל, יראי אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. ארבעה תוארים צריך משלהם. ומשה רבנו לוקח רק את אנשי חיל. אומר הספורנו, חיפש מישהו שגם איש חיל ויראי אלוקים, לא מצא. או אנשי חיל, או יראי אלוקים, אבל לא מצא גם את זה וגם את זה. והוא החליט לקחת אנשי חיל, וזה באמת קושייה, אבל אולי לא קושייה, כי אומר משה רבנו, אם לא יהיה לאנשי חיל, לא נצליח להגיע לארץ ישראל, להעביר 60 ריבו במדבר, זה צריך אנשים שממלאים פקודות, אנשים שיודעים לארגן קהל, לארגן ציבור, אנשים, נשים וטף. ולצערנו, בגלל זה, מה שקרה, חטא העגל, חטא המרגלים, כל מה שקרה, כולנו מכירים במדבר, קורח. למה באמת קשה למצוא אנשי חיל יראי אלוקים? מכיוון שמישהו מוצלח, הוא איש חיל, הוא נוטה לשייך לעצמו. כן, כוחי ועוץ עם ידי, עשה לי את החיל הזה. אז הוא מתנפח, הוא נהיה עשיר, או חכם, או גיבור, והולך כמו טווס. אם אדם הולך כמו טווס, מזה יכולות להגיע כל הרעות החולות שבעולם. כמו שכולנו מכירים. נו, אז מה? הצעת יתרו, לא תתיישם? אז כן, לימים מגיעה רות. אותיות מאוד דומות ליתרו, נכון? ועל רות נאמר שהיא יראת אלוקים ואשת חיל. כי יודע כל שר בתמי כי אשת חיל את. גם על בועז נאמר שהוא גיבור חיל והוא ירא אלוקים. יש בהם את השילוב של שני התכונות. ומהם יוצא דוד המלך. שהוא גם יודע נגן, גיבור חיל וגם השם עמו. הוא יודע, אם יש לי כוח, זה ממך. ממש, כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי אלה גשור. זה, הכוח שיש לי זה ממך. יש לי עושר, כי ממך הכל. ומידך נתנו לך. זה לא שלי, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, הכל שלך. גם אם זה מופיע דרכי, גם אם יש לי באוצרות שלי, כיכרות זהב הכסף. אני יודע, לא אני המצאתי את הזהב. לא זכה דעתו. האנוכי תולעת ולא איש. גם הגבורה, גם החוכמה, הוא יודע, זה הכל מהשם יתברך. ובאמת, העצה של יתרו מתיישמת אצל דוד המלך. וגם בדורנו צריך לדעת, אם אתה רוצה להמשיך את הכוח הזה, את הכוח שאיתו יש גם חוכמה, גם גבורה, גם עושר וגם ענווה, זה התכונה של משה רבנו. חכמנו אמרו, אין השכינה שורה לחכם וגיבור ועשיר ובעל קומה וענב. כי כל אחד במפרד יכול להיות. השילוב הזה הוא השילוב המנצח. ולוואי תזכו לתכונה הזאת שלכם גם חוכמה, גבורה, עושר, חיל, בעל קומה, וגם ענווה לדעת, כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.